אבא מחמיץ מלפפונים בבית ותמיד נעלב שאני אוהב יותר לאכול את אלה שקונים במכולת. אף פעם אני לא יכול לתפוס למה נותנים לי מגפיים ואומרים אל תלך בבוץ. אף פעם אני לא יכול לתפוס למה נותנים לי מגפיים ואומרים אל תלך בבוץ. אם מישהו היה רואה איזה פרצופים אני עושה לפני הראי כשאני לבדי בחדר, הוא בטח היה חושב שמשהו איתי לא בסדר. אם מישהו היה רואה איזה פרצופים אתה עושה לפני הראי כשאתה לבדך בחדר, הוא בטח היה חושב שמשהו איתך לא בסדר. מישהו היה רואה איזה פרצופים הוא עושה לפני הראי כשהוא לבדו בחדר, הוא בטח היה חושב שמשהו איתו לא בסדר. אולי זה מעליב לפעמים